שגרת ערב. גם להתקלח. וזה שגרת ערב בדיבור, אז כן. אז אני קצת מסתרקת, ואני עושה לכם שגרת בוקר בשבת. וזה כזה למי גוף, הם ממש טובים, באמת שזה ממש מומלץ, וזה מללין. אבל אני שמה את זה הרבה בסרטונים, כאילו גם אחרי כל מקלחת, אם אני לא עושה שגרת ערב, זה באמת מומלץ. יש לזה ריח מושלם ברמות. וזה כאילו שפריצר כזה, ממש יפה, כאילו חמוד וזה. זה ספטון, הוא טוב ליובש וכל מיני דברים, אבל כאילו גם אם סתם בא לי לשים אותו, אז זה גם סבבה. אני כבר אומרת, עדיף להקדים איתו, הוא ממש טוב. עכשיו אני קצת מורחת, כי שמתי כבר, וזה. לא בטוח שאני מחר אפעיל כל כך, אבל אני אנסה. זה קרם ידיים, הוא ממש טוב. גם אותו אני שמה הרבה בסרטונים. כאילו זה בעיקרון כמו המי גוף, רק כאילו בזה לידיים. אני שמה אותו לפני שינה, סתם אם בא לי נגיד באמצע היום. גם ממש מומלץ. זו מסליחה לשיער שהיא כאילו, היא כל הזמן פותרת לי קשרים, או שאחרי מקלחת אני שמה אותם, או שאני קמה בבוקר, וכאילו היא ממש מחליקה לי את השיער. באמת זה כאילו מסקרה ממש טוב, באמת. וזהו, תודה שצפיתם.